Haaretz reported that Netanyahu approved arming and funding the Gazan branch of ISIS to guard humanitarian aid in Gaza. The Guardian and Al Jazeera reported that doctors examining Palestinian bodies returned by Israel showed signs of torture and execution. Al Jazeera reported that Israel killed a family of 11 in Gaza City. This included 4 children under the age of 10 years old. 6:30 בבוקר, 7 באוקטובר, אתה במוצב. אצלנו ה7 באוקטובר מתחיל לפני 6:30. אני הייתי לוחם במחלקת מרגמות בגדוד 13, גולני, ובאותו לילה אני, יותם סרור, הסמל שלי תמר בן יהודה, זיכרונו לברכה, שלושתנו עושים לילה לבן. הרשינו לעצמנו בשבתות וחגים במיוחד לעשות לילה לבן עד לכוננות עם שחר, ואתם יודעים, יש לנו זמן לישון מחלקת מרגמות עד לכוננות הבאה. אז ב-5:20 בבוקר אנחנו יושבים ליד הקשר כדי לא להעיר מאזין, והסמג"ד שלי, ניר בוינפלק, שגם הוא נפצע קשה, וברוך השם הוא שרד, פתאום עולה בקשר בהודעה מוזרה. כל התחנות, לא יודע למה, לא יודע איך, משהו בסגנון הזה, אין סיור בגדר עד 9 בבוקר. באיזה שעה זה? 5:20 בבוקר. כל תחנות נשארים כאן משנה, אז מבחינת קרקע ואויב אין לנו דברים משמעותיים. מבחינת כוחותינו יצאה הנחיה מהחטיבה שעד השעה 9 בבוקר מול הערכת המצב, אף כלי לא מגיע לבורמה. אני חוזר שוב, עד 9 בבוקר ואל מול הערכת המצב, אף כלי לא לבורמה. נמצאים בנקודות זינוק אחוריות, מהנחיית חטיבה, לא יודע בדיוק למה, לא שואל יותר מדי, זאת ההנחיה, זה מה שאנחנו עושים. קצת לפני שהכל מתחיל. ואיתמר דופק לנו פרצוף כזה של מה? ואתה יודע, אנחנו חיילים פשוטים סך הכל, לוחמים, לא מפקדים ולא קצינים שנוכל לשאול שאלות, זו הוראה של הסמג"ד. מקבלים את הפקודה הזאת ולא שואלים שאלות, הורדת פקודה רגילה. ובאמת אחרי שעה, 6:30, פתאום אזעקות. תראי, אני אגיד לך את האמת, אני חייתי עם זה מה-7 באוקטובר ומאוד חששתי לדבר על זה, ושהגעתי לכנסת זה היה אחרי תקופה ששאלתי כמה אנשי צבא בכירים מה בעצם קרה שם, והיו כאלה שבהתחלה אמרו לי, תשמע, היה יום צליפה של נונטטים על הגדר, לכן לא רצינו לשלוח חיילים כדי שלא ייפגעו. ואז עם הזמן קצת נפל לי הסימון ואמרתי, רגע, אם יש יום צליפה, איך יכול להיות שאני סך הכל 200 מטר מהגדר לא יודע שיש איום? איך יכול להיות שחברים שלי נלחמים בלי וסט עם תחתונים וגרביים ואף אחד לא יודע שיש משהו? אנחנו סך הכל 200-300 מטר מהגדר. ואז זה עוד הפעם ישב לי בראש, ובאמת הזמינו אותי פתאום לכנסת. הרגשתי שזו ההזדמנות באמת לפתוח את הנושא הזה ולדבר עליו ולהבין בעצם מה קרה שם. והנה את אומרת, כמו שאת אומרת, הרבה אנשים זה נשמע להם תמוה ומה בעצם קרה שם. ואנחנו עוד פעם חוזרים לזה, ואני אגיד לך את האמת, איילה, אני חי עם איזשהו חור במוח מאז 7 באוקטובר, שמשהו בלב מרגיש לי תשמעי, אני לא יודע מה היה שם, אני רוצה להבין מה קרה, כמו כולם. תראה, הסמג"ד לא היה איום צליפה, כי הסמג"ד אומר אין לי מושג למה, ולא למה, ואיום צליפה יש הרבה פעמים. הוא אומר את זה בזמן אמת, ב-5:20 בבוקר, מישהו אמר לו להגיד ככה, הוא קיבל הוראה, בלי הסבר. וזה... נכון, אז אנחנו בתור חיילים, שאנחנו שומעים את הדבר הזה, אז כמובן אנחנו ממלאים פקודות. זה כן נשמע לנו קצת מוזר, אבל חיילים בשטח, ואנחנו כבר בקו הזה כמעט חצי שנה, וקצת פה ושם הפסדים. את יודעת, מהפסד ל7 באוקטובר יש פה... הפרות סדר. הפסדים. כן, מהפרות סדר, אמת, נכון. מהפרות סדר למצב, לאירועים כמו של 7 באוקטובר, אנחנו מדברים פה על, את יודעת, משהו שהוא הזוי, שהוא מאוד קיצוני, כדי לחשוב שיום אחד נגיע לדבר הזה. דיברתם ביניכם מאז, אחרי שהתפרסמה ההקלטה שלו? דיברתם ביניכם מי שנשאר? אז כמובן שדיברנו על זה הרבה פעמים, וניסינו לבדוק את זה, ואמרתי לך מה אמרו לי כל מיני אנשי צבא. חשבתי הרבה פעמים לדבר על זה, לא לדבר על זה, ובאיזשהו שלב גם התחלתי לשאול את ההיגיון שלי. רגע, אם אומרים לי שיש איום צליפה, כמו שאת אומרת, איך יש איום? אם הוא אמר, אני לא יודע למה ואיך, וגם את יודעת, אמרתי, אולי אני לא זוכר טוב, אולי זה, ופתאום ההקלטה יצאה. את יודעת, יש לי פה אחריות, אני לא יכול לדבר על דבר כזה בטלוויזיה, ויש השלכות למה שאני אומר. אז
פתאום הדבר הזה צץ, וההקלטה הזאת התפרסמה, וזה כמו פלשבק, החזיר אותי ממש לאותו יום. ומה אני אגיד לך, יאללה, כמוני, כמוך, כמו כל עם ישראל, אני רוצה להבין מה קרה ב7 באוקטובר, איבדתי המון חברים, נפצעתי קשה, אני כל יום נפגש עם המשפחות, עם ההורים, ובאמת, את לא יודעת איזה כואב זה להכיל את זה וללוות אותם, ואנשים רואים אותי, שלום שטרית הפצוע, הם לא יודעים כמה דברים אתה מנסה לעשות, אני כל יום קם למלחמה, אני מנסה להמציא את עצמי מחדש, אני מנסה לעזור למשפחות האלה, כל יום זה מלחמה בפני עצמה, ואנחנו נלחמים, אנחנו לוחמים. גם המלחמה בלי הרגל, את מתכוון על זה, על לחיות חיים חדשים. בדיוק, וגם להמציא את עצמך מחדש, להתקדם בחיים, לא לחיות את הדבר הזה. את יודעת, אנחנו בסוף זכיתי בחיים. אני צריך גם להתקדם בחיים, אני לא יכול להישאר תקוע באותו מקום, אין לי רגל, איזה מסכן. אני רוצה להבין מה קרה שם, ופתאום הדבר הזה שיצא, התציר הזה, זה מפחיד אותי מאוד. אני מקווה שיהיה לנו תשובות יותר ברורות בהמשך, ולא לקפוץ למסקנות, ולא להדיג מדינה שלמה, אבל כן חשוב מאוד שיהיה פה תשובות חד משמעיות, ומי שצריך לשלם את הדין, שישלם את הדין. כל כך הרבה נרצחים, חטופים. זה משהו שאני בתור חייל ששירת בגזרת עזה, אני אומר לך, על כל פיפס קטן קפצנו לגדר, על כל דבר קטן. זה מפחיד אותי לחשוב מה קרה שם. الجلال والجمال والسماء والبهاء في رضاه والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواه هل أراك سالما منعما وغانما مكرما سالما